אהלן חברים, ברוכים בהם לערוץ AV Reviews. היום אנחנו הולכים לדבר על המקור הדיגיטלי המנורתי T1 Labs TMS 3. אנחנו מודים לוויוולדי אודיו, היבואן הרשמי של מותג T1 Labs בישראל, כך שסיפק לנו את המכשיר הזה לצורך הסקירה. את חברת T1 Labs יצא לנו להכיר השנה וסיפרנו לכם עליה כבר בכמה הזדמנויות, אז הנה תזכורת קלה. חברת T1 Labs זאת חברת קצה וייטנאמית שלמעשה מייצרת מערכות אודיו שלמות. החברה החלה את דרכה בתחילת שנות ה-2000 אבל הושקה רשמית בשנת 2010. אז קו המוצרים של החברה הוא נרחב, הוא באמת ממשיך וממוסיפים עוד ועוד סוגים של מוצרים, אבל כרגע קו המוצרים של החברה כולל רמקולים משלל סוגים, מגברים, ממירים ונגנים כפי שבעצם יש לנו כאן, בנוסף יש גם קדם מגבר פונו ואפילו נושא של ריהוט עם רקים של אודיו וסטנדים לרמקולים. לחברה יש קו ברור בתכנון המוצרים שלהם, למשל ברמקולים הם מאוד מאמינים בוופרים גדולים, בטוויטרים שופריים, יש להם גם רמקולים שהם אופן באפל, ומבחינת ההגברה הם לגמרי מאמינים בטופולוגיה של סינגל אנדד קלאס A, טופולוגיה של הגברה מנורתית. בנוסף החברה מתמחה בייצור שנאים, הם מייצרים את כל השנאים שלהם בעצמם, והחיווט בפנים בתוך המוצרים של חברת T1 Labs מבוצע באופן ידני, מה שמכונה point to point. כעת נתחיל לדבר על המכשיר שבעצם עומד כאן למבחן, ה-T1 Labs TMS 3. אז ראשית ה-TMS 3 שייך לסדרה של מוצרים שנקראת TMS, כש-TMS זה בעצם ראשי תיבות של Tube Music Server, כלומר שרת מוזיקה מנורתי. מלבד ה-TMS 3 יש גם דגם בכיר יותר, דגם הדגל של החברה, ה-TMS 9. ב-TMS 3 המתכננים של T1 Labs בעצם שילבו את הידע שלהם מכל התחומים של האודיו במטרה אחת לייצר מכשיר שמעביר מאנלוג לדיגיטל באופן השלם והמדויק ביותר. מעגל הממיר כאן מבוסס על צ'יפ מסוג ES9038. השיח ברחבי הרשת דן רבות בצ'יפים השונים והבדלים ביניהם. אני אישית פחות אוהב את השיח הזה ומהניסיון שלי דווקא המעגלים שמסביב לצ'יפ והרכיבים הנוספים שמשולבים במכשיר משפיעים הרבה יותר על הסאונד מאשר הצ'יפ עצמו. למשל ב-TMS 3 יש לנו שנאי בתוצרת החברה ומעגל מוצא מנורתי. מעגל המוצא המנורתי מבוסס על שני מנורות מסוג EL84 ומנורה אחת מסוג 12AU7. לטעמי האישי המנורות כאן במעגל המוצא והשנאי הם אלה שאחראים על איכות הסאונד של המכשיר. ה-TMS 3 יכול לתפקד גם בתור ממיר עבור מקורות דיגיטליים חיצוניים, לשם כך יש לו כניסה קואקסיאלית וכניסה אופטית, שתיהן תומכות באות של PCM עד ל-192 קילו-הרץ ו-24 ביט, ובנוסף הם תומכים ב-DSD64 על גבי DOP. עוד מערך הכניסות כאן כולל כניסת רשת וארבעה מחברי USB עבור התקני זיכרון חיצוניים. מבחינת היציאות יש לנו כאן שתי יציאות אנלוגיות, יציאת RCA ויציאת XLR, אין לנו כאן יציאות דיגיטליות. פלטפורמת הניגון והזרמה עליה מבוסס ה-TMS 3 היא Volumio. Volumio זו חברה איטלקית שמייצרת בעצם תוכנה, אם כי בשנים האחרונות הם גם משווקים כמה מוצרי חומרה. ובעצם מייצרים פלטפורמת הזרמה שמאפשרת לכם לנגן את הקבצים המקומיים שלכם והיא גם מתחברת לשירותי הזרמה כמו למשל תידל, כולל גם תמיכה בתידל קונקט. לי יש ניסיון די רב עם Volumio מכיוון שהשתמשתי בהם כשהמקור שלי היה בעצם מחשב שהריץ עליו Volumio. לסיום ה-TMS 3 כולל גם בורר עוצמה, מה שאומר שיכול לשמש גם כקדם מגבר דיגיטלי ולהיות מחובר ישירות למגבר ספק. נעבור לדבר על העיצוב ואיכות הבנייה של ה-T1 Labs TMS 3. אז בוודאי התכונה הבולטת ביותר, התכונה הראשונה שהעין תופסת, זה השימוש כאן בעץ. אז התיבה של ה-T1 Labs TMS 3, כמו רוב מוצרי T1 Labs, עשויה מעץ סנדוויץ' עם חיפוי פורניר טבעי. בעולם של ימינו אני חושב שזו תופעה מאוד נדירה. רוב מוחלט של מוצרי האודיו בסגמנט המחירים הנמוך כולל תיבות פלסטיות, בעוד בסגמנט המחירים הגבוה לרוב מדובר על מתכת, בדרך כלל אלומיניום,
וכאן בעצם יש לנו את החיפוי עץ הזה, מה שמעניק עיצוב רטרו יפהפה בעיניי לטים S3, ומאוד מבליט אותו ביחס לשאר. בדופן העליונה של טים S3, באזור הזה, יש לנו בעצם חלון, דרכו ניתן לראות את שלושת המנורות, החלון הזה בעצם מחובר עם ברגים, וככה בעצם גם אפשר להחליף את המנורות בעת הצורך. בדופן הקדמית של הטים S3, יש לנו במרכז את הפאנל המתכתי הזה, עליו נמצאים בעצם אמצעי השליטה הפיזיים, אז ראשית כאן יש לנו את כפתור ההדלקה והכיבוי, כאן יש לנו את בורר העוצמה שגם משמש בתור בורר הכניסות, על ידי לחיצה עליו עוברים בין הכניסות השונות של המכשיר, ובמרכז יש לנו את המסך. אז בעוד כפתור הכניסה והבורר מצאתי אותם מאוד איכותיים, מעניקים תחושת ביטחון כשמשתמשים בהם, לעומת זאת המסך זה כנראה החלק העיצובי שאני פחות אהבתי בתכנון והעיצוב של ה-TMS 3. מדובר על מסך צבעוני מאוד קטן, אתם יכולים לראות כאן שהמסך הצבעוני אפילו לא ממלא את כל החלון שבו הוא נמצא, הוא רק במרכז החלון. זהו מסך מאוד קטן, למרות שהוא צבעוני הוא אינו מציג את עטיפת האלבום המנוגן, אלא משמש להצגת מידע מאוד סטטי. בעת הניגון בגדול במרכז מצוין קצב הדגימה, אם זה 44, 48, 192, ובארבע הפינות שלו יש מידע נוסף שהמסך הזה מציג, כמו למשל הכניסה שנבחרה, האם מדובר ב-PCM או DSD, הפילטר הדיגיטלי שנבחר והעוצמה. כל אלה רשומים בפונט כל כך קטן שניתן לקרוא אותו רק אם אתם ממש צמודים למסך. כיוון שהמסך משמש להצגת מידע מאוד סטטי של בגדול מספרים בלבד, הייתי מאוד שמח לראות כאן מסך מונוכרומטי, אני חושב שזה היה יעיל יותר מאשר להשתמש במסך צבעוני. מעבר לזה, מבחינת איכות הבנייה, אז הדפנות של התיבה מאוד מאוד עבות, התיבה עצמה מאוד כבדה עם משקל רציני, כל החיבורים מרגישים מאוד יציבים. בנוסף התיבה עומדת על ארבע רגליות די מסיביות שמהוות בידוד של התיבה מהמשטח עליו היא מונחת, ולכן אני חושב שבהחלט מדובר כאן באיכות בנייה מרשימה. נעבור לחלק השליטה וחוויית השימוש. אז מבחינת אמצעי השליטה הפיזיים על גבי המכשיר עצמו, על גבי ה-TMS 3 הזכרתי כבר, יש לנו את כפתור ההדלקה והכיבוי. כאן המקום להזכיר שזו הדרך היחידה להדליק ולכבות את המכשיר, רק פיזית על ידי הכפתור הזה. ובנוסף יש לנו כאן את בורר העוצמה שגם מעביר בין הכניסות. מלבד האמצעים הפיזיים על גבי המכשיר, ה-TMS 3 מגיע גם עם שלט. שלט נראה כך, זהו שלט לבן, פלסטי, פשוט, נוח מאוד לאחיזה, די מזכיר שלטים של מזרימי מדיה למיניהם, כמו שיומי מי בוקס וכאלה. כמה שהוא נוח לאחיזה, את השימושיות בו מצאתי מעט פחות אינטואיטיבית. למשל, יש לנו למעלה את המעגל של החצים, אז בניגוד למה שמקובל בדרך כלל, דווקא החצים ימינה ושמאלה הם אלה שקובעים את עוצמת הניגון, והחצים למעלה ולמטה מעבירים בין הכניסות. לטעמי, בדרך כלל הציפייה היא שהחצים למעלה ולמטה הם אלה שישנו את הווליום, אז זה קצת פחות נוח. בנוסף, יש לנו כאן כפתור שנקרא מניו, שלחיצה עליו בעצם מחליפה את הפילטרים הדיגיטליים ולא באמת מכניסה לשום תפריט, כך שאני חושב שהכיתוב כאן מאוד מבלבל. מעבר לזה, השלט אחרי שמתרגלים אליו נוח ובהחלט פונקציונלי, מאפשר לכם לשנות את הווליום ומה שאתם צריכים. במוצר ניגון דיגיטלי מתקדם ומודרני, כמובן שמה שחשוב באמת זו אפליקציה, דרכה בעצם נפתחים כל האפשרויות של המכשיר. אז כפי שציינתי, ה-TMS 3 מבוסס על הפלטפורמה של וולומיו. אני חושב שמדובר בפלטפורמה רחבה, מתקדמת, שמאפשרת לכם לעשות בגדול כל מה שאתם רוצים, אם זה ניגון קבצים מקומיים, ואם זה התחברות לשירותי המוזיקה השונים, אם זה תידל, אם זה קובוס. בנוסף, יש לה שלל הרחבות שלטעמי מפותחים על ידי חברי הקהילה של וולומיו, אבל לא בטוח. אחת ההרחבות שם למשל מאפשרת לכם את החיבור לספוטיפיי קונקט, אז ככה שיש לנו כאן תמיכה גם בספוטיפיי קונקט, רק שאתם צריכים להיכנס להרחבות ולהתקין את ההרחבה המתאימה. בנוסף יש לנו אפילו הרחבה שנקראת רון ברידג' שמאפשרת לגשת אל המכשיר הזה דרך הממשק של רון, אבל אז העברת הנתונים והזרמה היא בעצם מתבצעת על גבי איירפליי,
כך שמי שרוצה את האיכות המקסימלית זה אולי פחות מומלץ, אבל אתם כן יכולים ליהנות מהממשק של רון גם מהמכשיר הזה. הממשק של וולומיו בשנים האחרונות מאז שהשתמשתי בו כן התקדם וכן היה שיפורים בממשק הגרפי. עדיין אני חושב שמדובר בממשק שהוא מעט פחות מלוטש ביחס למתחרים הגדולים כמו רון או בלו אוס, אבל בהחלט ממשק יפה שקל מאוד להסתדר איתו ויש לו הרבה מאוד יכולות, כל מיני כנפוגים שונים. גם מבחינת ההרחבות, אז ראיתי שיש גם הרחבה שמאפשרת תוספת של אקוולייזר, ובסך הכל הממשק מאוד ברור, קל לשימוש ומאוד מתקדם. אני חושב שטיבן לאב עשו כאן בחירה מצוינת ללכת עם מערכת מוכחת ומודרנית ולא לנסות לפתח משהו בעצמם. אני חושב שוולומיו זאת בהחלט בחירה מצוינת. טוב, הגענו אל מבחן ההזנה. אז עבור מבחן ההזנה שימשה אותי כמובן המערכת האישית שלי, שכוללת מגבר משולב נגרה קלאסיק אינט ורמקולים וואג'י אקוסטיק קרמל 2. כאן המקום להזכיר שאת מבחן ההזנה המלא תוכלו לראות בסקירה הכתובה והמלאה שלנו באתר AV-Reviews.co.il, שלינק לסקירה תוכלו לראות בתיאור הסרטון הזה למטה. ראשית אתייחס לשני נושאים שהם ככה על הגבול בין התפעול לבין איכות הסאונד. הנושא הראשון הוא חימום המכשיר לפני השימוש בו. אז לא פעם במכשירים מנורתיים יש המלצה של להדליק את המכשיר כמה דקות או חצי שעה לפני שמתחילים באמת לשמוע, על מנת לתת למנורות להתחמם ולהגיע לטמפרטורה בהם הם נותנים את הביצועים האופטימליים שלהם. אז מהניסיון שלי ניסיתי כמה פעמים לתת למכשיר את החצי שעה הזאת לעומת בכמה פעמים להתחיל לנגן ישר. אני חושב שהפערים כאן הם מאוד קטנים, וה-TMS3 בגדול מוכן לתת לכם ביצועים מאוד מאוד קרובים לביצועים האופטימליים ישר מרגע ההדלקה. נושא שני שהתייחס אליו בקצרה זה נושא הפילטרים הדיגיטליים. אז בלא מעט מכשירים יש נושא של פילטרים דיגיטליים שמאפשרים למשתמש לבחור מבין כמה אפשרויות שאמורות להשפיע על הסאונד. כמעט בכל המכשירים בהם נתקלתי, ההשפעות של הפילטר הזה הן כל כך זניחות, וכמות הזמן שמשתמש יכול לבזבז בשביל לעבור בין פילטר לפילטר, בשביל לנסות לחוש איזה קמצוץ של הבדל, באמת הזמן הזה בדרך כלל זמן מבוזבז, וזה די מה שהרגשתי גם כאן. יש כאן, אני חושב שמשהו כמו 7 פילטרים, אז אחרי שהשחקתי 10 דקות עם הפילטרים האלה, ובאף אחד מהם לא הרגשתי איזשהו הבדל באמת מהותי שתופס את האוזן, חזרתי לפילטר ברירת המחדל שהוא גם המומלץ על פי המדריך למשתמש ולא נגעתי בפונקציה הזאת מאז. אז בחלק הראשון של מבחן ההזנה הזרמתי תכנים דרך תידל קונקט ישירות אל ה-TMS3 ובחנתי בעצם את הביצועים שלו. אז מהם התכונות הבולטות של ה-Tiven Lab זה TMS3? עבורי ללא ספק המכשיר הזה לוקח את הסאונד לכיוון הגוון המנורתי. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו כאן במה ענקית ותלת ממדית, בטח אם אתם מנגנים בעוצמות גבוהות, כל החלל מלא בסאונד, ווקל, נשמע ממוחכז, מפורט, עם הדגש קל של עמיד, כמו שלא פעם נהוג בציוד מנורתי, והווקל באמת, בטח בקטעים, כמו למשל בקטע של אגנס אובל, Fuel to Fire, שישרה נורא קרוב למיקרופון, מרגישים איך הווקל פשוט ממלא את כל הבמה, חוויה מאוד נעימה. כמובן שאי אפשר בלי הנושא של קצת חמימות של הסאונד, חמימות הכוונה להדגש קל במידבאס, שההדגש הזה של המידבאס נותן קצת ריכוך, קצת נעימות לסאונד, ואני מצאתי את האפקט הזה כרגיל מאוד נעים. תכונה נוספת שלעיתים מזוהה עם מגברי מנורות, שאני שמתי לב אליה גם כאן ב-Tiven Lab זה TMS3, זה נושא של דיקיי מעט מוארך יותר. מושג הדיקיי הסברתי כמה פעמים בעבר, דיקיי זה למעשה הזמן שלוקח לסאונד להיעלם מהרגע שהוא נעלם בהקלטה. וכשהדיקיי הוא מעט מוארך, זה אומר שבעצם הסאונד נשאר עוד קצת זמן באוויר. אז דיקיי זה עוד דוגמה נהדרת למושגים של עולם האודיו של עד כמה הם לא שחור ולבן. אז על פניו ניתן לחשוב שהדיקיי צריך להיות אפסי, כמה שיותר מדויק, על מנת להעביר בדיוק את מה שקורה בהקלטה. אם בהקלטה הסאונד נגמר, אז אני רוצה שגם הוא ירגיש ככה כשאני שומע אותו ויגמר מיד. אבל כשהדיקיי הוא מעט מוארך, לא פעם זה גורם לאפקט של קצת ריכוך של הסאונד. הסאונד מרגיש טבעי ועשיר יותר, ולא נורא מפורק ואנליטי כמו שיכול להיות עם סאונד מאוד מאוד מדויק ומהיר.
אז אני מצאתי את האפקט הזה מאוד נעים, וחשוב לי להדגיש שזה לא גורם לסאונד להרגיש מרוח בכלל. בדקתי שלל יצירות, גם יצירות רוק וגם יצירות של מוזיקה אלקטרונית עם אפקטים נורא מהירים, והסאונד הוא בהחלט מספיק עדוק, ושומעים את ההפרדה של בין האפקטים השונים ובין הצלילים השונים. זה לא משהו שהופך להיות מרוח ומשתלט, אלא מוסיף מעט ריכוך ומעט נעימות לסאונד. לפני שנעבור לחלק השני של מבחן ההזנה, בואי אספר לכם כמה השוואות שעשיתי ומה למדתי מהשוואות האלה על ה-T1 Lab TMS3. נעשה הפסקה מוזיקלית ואמליץ לכם על אלבום. אז הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אלבום שאתם רואים מתנגן מאחוריי. אלבום שייך למתופף ומלחין הג'אז הגרמני וולפגן הפנר. לאלבום קוראים Life Freedom. אלבום שייך ללייבל המוערך הגרמני ACT. שאני מאוד אוהב לא מעט אומנים מהלייבל הזה. אז לאלבום הזה קוראים קצב חיים, אבל קצב החיים שהאלבום הזה משדר שונה מאוד מקצב החיים שלנו, בטח במדינה הקטנה והלחוצה שלנו. מדובר באלבום ג'אז מאוד מאוד עדין ורגוע, אלבום מעודן, רך, הייתי אומר אפילו רומנטי. באלבום תמצאו שלל אומנים עורכים מהשורה הראשונה, אם זה ביל אבנס על הסקסופון, אם זה דומניק מילר על הגיטרה, ואולי האומן שהכי מזוהה עם הלייבל של ACT, חצוצרן השוודי, נילס לנגר. מעבר לג'אז העדין והרך שיש באלבום הזה, יש לא פעם הפקה אלקטרונית נהדרת, שמוסיפה מעט אווירתיות ומעט עניין למוזיקה הזאת. לא מדובר כאן על איזושהי אלקטרוניקה אגרסיבית שככה פוגעת בג'אז הרך והנקי, אלא להפך, מוסיפה לו קצת עניין, קצת הפקה מודרנית, ואני מאוד נהניתי מהשילוב הזה. כך שאם נמאס לכם קצת מקצב החיים הקדחתני פה, אתם יכולים לקחת שעה הפסקה וליהנות מאלבום הנהדר הזה שאני ממליץ עליו בחום. בחלק השני של מבחן ההזנה ביצעתי שלוש השוואות שלטעמי היו מאוד מעניינות. ההשוואה הראשונה שביצעתי היא כשהשוויתי את כל המכשיר הזה, ה-T1 Lab TMS3, לחלק הדיגיטלי במערכת האישית שלי. החלק הדיגיטלי במערכת שלי מורכב מסטרימר טרנספורט של חברת נגרה, שנקרא נגרה סטרימר, שמחובר לממיר MSB דיסקריט דאק עם שני ספקי כוח חיצוניים. מבחינת ההשוואה, אז מדובר כאן על מערכת שיקרה בסדר גודל של בערך פי 3 מה-T1 Lab TMS3, כך שזו אינה השוואה הוגנת, אבל היא כן מאפשרת ללמד על האופי של ה-TMS3. לשני המקורות האלה הזרמתי תכנים מ-TIDAL Connect. אז מה בעצם ההבדל בסאונד? אז השילוב בין נגרה ל-MSB לטעמי נתן הפרדת בס טובה יותר, פרזנטציה נקייה יותר וניטרלית יותר, עם מיד פחות מודגש, אלא איזון יותר וניטרליות עדיפה. לעומת זאת, ה-TMS3 נתן את האופי המנורתי הזה שהוא שונה מהפרזנטציה של הנגרה וה-MSB. יש לנו כאן הדגש קל של המיד, יש לנו כאן קצת חמימות, הווקל יותר קדימה, יותר מובלט. התחושה הייתה שהמיד בשרני יותר. לכן אם אתם אוהבים את הטאץ' המנורתי, יכול להיות שלמרות פער המחירים בין המערכות האלה, הייתם מעדיפים דווקא את הסאונד של ה-TMS3. ההשוואה השנייה שביצעתי הייתה בעצם בשביל להשוות את חלק הסטרימר של ה-TMS3, ועל ידי כך מה שעשיתי זה בעצם חיברתי את הנגרה הסטרימר שלי בקבל קואקסיאלי אל ה-TMS3, ואז בעצם השוויתי עם אותו הממיר המובנה של ה-TMS3, איך הביצועים נשמעים כשאני מזרים לנגרה לעומת כשאני מזרים ישירות ל-TMS3. שוב, מבחינת מחירים, אז הנגרה סטרימר בעצמו, שהוא רק סטרימר טרנספורט, עולה יותר מאשר ה-TMS3, מעט יותר. לעומת ה-TMS3 שכולל גם את היכולת של הממיר וגם המעגל המנורתי וכל זה. ולכן, עם פער המחירים הזה, זה בוודאי לא מפתיע שמצאתי את התוצאה דרך הנגרה סטרימר עדיפה. אז אם אתם עדיין חושבים שלסטרימר אין משמעות, אני כבר ביצעתי כמה וכמה השוואות, ולטעמי לסטרימר טרנספורט יש משמעות מאוד גדולה על הסאונד. אז כשניגנתי תכנים דרך הנגרה סטרימר, עם כמה שהבמה הייתה גדולה דרך ה-TMS3, הנגרה סטרימר מגדיל את הבמה הזאת עוד יותר. קיבלתי במה עוד יותר גדולה, קיבלתי רמת פירוט עדיפה יותר, עם רצפת רעש נמוכה יותר, מה שאפשר לי בעיקר לחוש ביותר פרטים באזורים השקטים של היצירות, שם באמת מרגישים שיש עוד יותר פרטים.
פרזנטציה טבעית יותר, ניטרלית יותר. בנוסף, הרגשתי שהפרדת הווקל הייתה טובה יותר דרך הנגרה סטרימר. למעשה, בחיבור של הנגרה סטרימר אל ה-TMS3 קיבלתי את התוצאה הטובה ביותר מהמכשיר הזה של TMS3. מה שזה מלמד זה על הפוטנציאל הגדול שיש לממיר של ה-TMS3 ועל כך שהוא יצליח לשקף לכם איכות של מכשירים דיגיטליים איכותיים שתחברו אליו. זה לא חייב להיות סטרימר חיצוני, אתם יכולים להמשיך להשתמש בסטרימר הפנימי פה, אבל למשל אם תחברו CD טרנספורט אל הממיר הזה, אז הוא בוודאי לא יהיה צוואר בקבוק ויוכל לשקף לכם את האיכות הגבוהה של הטרנספורט CD שלכם. ההשוואה השלישית והאחרונה הייתה השוואה של ניגון קבצים מקומיים לעומת הזרמה משירות ההזרמה של תידל. לשם כך חיברתי אל ה-TMS3 R-Disk נייד עם הקבצים המקומיים שלי. ניגנתי שתי יצירות שאני מכיר היטב והשוויתי איך הן נשמעות דרך הקובץ המקומי לעומת דרך תידל. בשני הקטעים מה שהרגשתי זה שאני מקבל במה גדולה יותר, סאונד עשיר יותר, מרגישים יותר שכבות בסאונד, יותר פרטים ורמת ניקיון טובה יותר. כך שאם אתם בעלים של אוסף קבצים מקומיים, בהחלט ה-TMS3 ישקף את האיכות העדיפה של הקבצים האלה ביחס לשירותי הזרמה. לסיכום, ה-Tivan Labs TMS3 מהווה דוגמה נהדרת לשילוב בין רטרו למודרני בעולם האודיו. אז בצד של הרטרו כמובן שיש לנו את העיצוב הבאמת שובה לב הזה של ה-TMS3 עם תיבת העץ, וכמובן גם השימוש במעגל מוצא מנורתי. לעומת זאת, בצד המודרני יש לנו את מערכת השליטה וההזרמה של וולומיו, מערכת מודרנית מתקדמת שמאפשרת לכם את כל היכולות של האודיו המודרני, התחברות לשירותי הזרמה, ניגון קבצים מקומיים ועוד. בנוסף, ה-Tivan Labs TMS3 הוא אופציה נהדרת להוספת טאץ' מנורתי אל המערכת שלכם. אז זהו בוודאי לא הממיר היחיד בשוק האודיו שכולל מנורות, יש לא מעט כאלה, אבל עדיין זה הרבה יותר נדיר ביחס לקדם מגבר מנורתי או מגבר היברידי. לכן אם יש לכם מערכת שהיא טרנזיסטורית לגמרי, בין אם זה מגבר משולף או בין אם זה מערכת מופרדת, ואתם רוצים להוסיף טאץ' מנורתי, אז אתם לא חייבים להחליף אף אחד מהרכיבים של המגבר האהוב שלכם, אתם יכולים פשוט לחבר אליו את ה-Tivan Labs TMS3 ואתם לגמרי תזכו בטאץ' המנורתי הזה, לטעמי לא פחות מאשר הקדם מגבר מנורתי. בהחלט הגוון המנורתי מאוד מודגש בסאונד של ה-TMS3. אז בשורה התחתונה, ה-Tivan Labs TMS3 הוא מקור דיגיטלי מגוון. הוא גם סטרימר, גם ממיר, גם כולל אפליקציית הזרמה וכנפוג מתקדמת, גם כולל עיצוב רטרו משגע ואיכות סאונד מצוינת. אז עד כאן להפעם, תודה רבה לכם על הצפייה, מקווים מאוד שנהניתם, תמשיכו לשמוע המון מוזיקה טובה ונתראה בסרטונים הבאים. להתראות!